פה בעוטף עזה אתם עושים זאת כבר 8 שנים, ולכן אני אי אפשר להפריז בחשיבות המכינות והחשיבות להבטיח את עתידם. לפעמים קורים גם טרגדיות, קורות טרגדיות, כפי שאתם יודעים, כפי שקרה באחת המכינות לצערנו. פגשתי את ההורים, הכאב שלהם הוא בלתי נתפס. אובדן בנים, בנות בעיקר, הוא בן אחד. כאב שמוכר לי. והם ביקשו ממני דבר אחד. הם ביקשו ממני שאני אקים ועדת בדיקה לביאור התקלה, כדי להבטיח שלא יהיה דבר כזה בעתיד, כדי שעתיד המכינות יהיה מובטח. ואני מתכוון לענות להם ברגע שהבדיקה המשטרתית תסתיים, כך אומרים לי הגורמים המשפטיים, אנחנו נקים ועדת בדיקה ממשלתית כדי להבטיח שעבודת המכינות תתבצע לדורי דורות. המפעל הזה כל כך חשוב בעיניי, אני בטוח שהדבר יסייע בכך. אתם בעוטף עזה נמצאים בסביבה חמה ושורשית של אוהבי אדם ואדמה.